עכשיו ליטל, אנחנו מרחיקים עד לערד, אבל גם מתקרבים לחג הסוכות, ותכף נראה איך זה מתקשר. נגיד עכשיו צהריים טובים למתי רוז. מתי רוז הוא מנכ"ל כפר הילדים נרדים בערד של הארגון SOS. צהריים טובים לך. צהריים טובים, אהלן. על הקו השני אנחנו מעלים עכשיו את יובל ריקון, והיא מתנדבת בשנת השירות שלה, בת 18, בכפר עצמו. שלום וצהריים טובים גם לך. צהריים טובים, שלום. אני מאוד מאוד אשמח דווקא להתחיל בשאלה, מי הילדים שהולכים לחגוג את סוכות אצלכם? חלק מילדי הכפר שלא יכולים לצאת לחופשה, הכפר שלנו מטפל בילדים שרובם בחוק הנוער, פיקוח והשגחה, כך שלא כולם יכולים לחזור הביתה. החגיגה הגדולה הייתה אתמול, וחלק יוצאים ליומיים חופשה וחוזרים, אז ככה שהחופשה היא ככה, לכל ילד מותמת באופן אישי. אבל הילדים שנשארים בחופשה חוגגים את סוכות. מתי, איך אתם נותנים לילדים האלה תחושה של בית, תחושה של חג? בואי נתחיל מזה שזה לא רק אנחנו. קודם כל זה ארגון SOS ישראל שחרט על דגלו לתת לילדים האלה בית ומשפחה, ושירות ילד ונוער שעוזר ותומך בכל צעד שאנחנו עושים, שזה חלק מאוד מאוד חשוב. ואנחנו בעצם כפר ילדים שפועל על בסיס משפחתונים. זה אומנם כפר שנראה כמו קיבוץ יפה באמצע העיר, יפהפה ונחמד, ירוק מאוד, מאוד ילדותי, שמורכב מבתים, בתים, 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 שהם בעצם משפחות הילדים, ומה שמחבר את כולם זה בעצם המשפחתיות הגדולה, בטח בחגים, שזה פתאום חג כזה עם 100 ילדים ועוד הרבה אנשי צוות ומשפחות, מאוד מאוד, מאוד מאוד דומה לקיבוץ קטן, שהקהילתיות בו היא מאוד מאוד חשובה, ובטח החגים, אנחנו רואים קשר מאוד מאוד גדול בין הזהות שלנו לבין הדימוי העצמי שלנו. וחג סוכות, לא רק שאנחנו אוספים בו את האסיף ואת תוצר החקלאות, הוא גם חג שמסמן את, את המסע הכי ארוך של, של ישראל ממצרים. וזה בטח מסמל גם את המסע של הילדים וגם את ההגעה קצת לנחת ומנוחה והצלחה וביטחון ושלווה. אז זה חג בכלל נהדר. ויובל, מה התחום שאת עוסקת בו במהלך שנת השירות שלך? אני בעצם נמצאת עם עוד 15 מתנדבים כמוני. כולם בני 18 שייכים לתנועה הקיבוצית. המטרה שלנו היא בעצם לקיים בכפר פעילות חברתית שוטפת במהלך השבוע ובמהלך החגים והמועדים. אנחנו בעצם אחים בוגרים של הילדים. אנחנו כאן כדי לספק להם חום ואהבה ולתמוך בהם בכל דבר שהם עושים. ולדאוג להם ולנסות להגשים את החלומות והרצונות שלהם בכל דבר. יש דברים מיוחדים שהכנת להם לסוכות? לכבוד סוכות, בכל בית היו כמה מתנדבים ש... הכינו ביחד עם הילדים קישוטים לסוכה הכפרית. כל בית היה אחראי להכין כמה קישוטים ולכתוב עליהם את שם הבית ואת שם הילדים. אחר כך בסיום הפעילות בבתים בנינו סוכה אחת גדולה באמצע הכפר, וביחד תלינו עוד קישוטים וקישטנו אותה, והיה גם לכבוד סוכות ניקיון כפרי, כדי באמת להשרות אווירה של חג ושל חגיגיות. מתי, אתם מחפשים מתנדבים, משפחות שאולי ערכו את הילדים פה באזור הצפון? כן, בהחלט. קודם כל יש לנו משפחות באזור הצפון שמערכות ילדים, אבל חשוב להדגיש שהעסק הזה נבחן, ואנחנו באמת בודקים את ההתאמה, וזה נעשה בהתנדבות, וזה נעשה על בסיס של זמן ארוך, אבל אם יש משפחה שמעוניינת, היא יכולה ליצור איתנו קשר בשמחה, ואנחנו, כן, נעשה איזשהו תהליך, בוודאי. איך אפשר להגיע אליכם? איך אפשר לפנות אליכם? אז יש לנו את האתר של SOS ישראל, כפרי ילדים. צריך להבדיל בין SOS בעלי חיים לכפרי ילדים. אנחנו ארגון בינלאומי שקיים כבר משנת 1945, שייכים לארגון בינלאומי גדול שעושה מעשה אדיר בכל העולם. מטפל במשהו כמו 500,000 ילדים ועובר כמעט בכל פינה. והארגון שלנו באינטרנט מופיע כ-SOS, כפרי ילדים ישראל. ומשם אפשר למצוא אותנו ולקבל כל הפרטים.
ראשית, קודם ניפרד מיובל, יובל ריקון, והמשך שנת שירות מועילה. תודה לך וחג שמח תודה לך. תודה רבה. וכמובן גם תודה לך, מתי רוז, אתה נזכיר, מנכ"ל של כפר הילדים נרדים בערד, מאגודת כפרי הילדים SOS, שמסייעת לילדים בסיכון, ונאחל גם לך ולכל הילדים חג שמח. ולכל עם ישראל. אמן.